אוקיי. אז כדי לעשות, כדי לנסות לחשוף את עולם הפרקינסון לציבור אחר, הם הלכו לחבר'ה האלה של שמארגנים תחרויות, מארגנים תחרויות בשם דרים, תחרויות החלום, זה שני חבר'ה, אחד מ-IBM ואחד מקולומביה, שהחליטו כבר לפני 15 שנה, כשעולם הדאטה עוד עדיין היה צעיר, לנסות לקחת בעיות, בעיקר רפואיות, אבל לאחר מכן גם ביולוגיות של מדע יותר בסיסי, ולנסות לראות האם אנחנו יכולים לקחת את הדאטה הזה, את המידע שאספו בכל מיני דומיינים, לשים אותו ולייצר תחרות, בפורמה של תחרות, לא בפורמה של מדע רגיל, עם פרסים ועם ליגות ועם פורמט גביע, מלא צורות, ולהפנות אותם להמונים. לפעמים זה ממש להמונים, לפעמים זה סתם לקבוצות שמתארגנות מכל מיני חברות סטארט-אפ, לפעמים מאוניברסיטאות וכו' וכו'. אז היו להם הרבה כאלה, היו כמה עשרות עד היום, פה אנחנו רואים דוגמה לממוגרפיה, שם הפרס הראשון היה 1.2 מיליון, שפה בעצם מקבלים תמונות, וצריך לזהות אותם כמו הרופא הטוב ביותר. האם אתה מסוגל לכתוב אלגוריתם מחשב שיהיה מסוגל לאבד את התמונה הזאת, ולהוציא תוצאות שיתחרו ברופאים טובים. תחרויות אחרות, זה דומה לזהות זיהומים ויראליים, עוד לפני עידן הקורונה, ילומה, אוסף של מילים שאני בקושי יודע להגיד אותם, וכולי וכולי, דברים טרום לידתיים, וגם מלאריה, וגם דברים שקשורים לפרקינסון נעשו שם לאורך השנים. אז היו תחרויות כאלה שקשורות, נוסעות פרסים, חלקם פרסים גדולים, חלקם פרסים קטנים, בהשתתפות באמת מכל הסוגים, חלקם תחרויות בשצף קצף, שבהם חברות כמו גוגל ו-IBM משקיעות 10 מיליון דולר כל אחת בצוות שלה, כדי שהם יזכו בפרס של 100,000 דולר, אבל הרבה יוקרה וכולי. היו גם תחרויות של פרקינסון, הרבה מהם בתחומים שאני מבין בהם מעט מאוד, כמו גנומיקה ופרוטאומיקה, אבל גם תחרות לפני כ-4 שנים, שהתעסקה בלזהות את התגובות ללבודופה, ופה אנחנו רואים את הפורמט, רגע, יש לי קרסור, נתנו לאנשים אוסף של אמצעים שמדדו את ההתנהגות שלהם בכל מיני צורות, שעוני יד חכמים, טלפונים חכמים, סנסורים נוספים, שמו אותם על אותם אנשים, נתנו להם לעשות בטריה של, או סט התנהגויות, או סט מבחנים נוירולוגיים סטנדרטיים, בבית חולים, אחרי זה גם בבית, לחזור על זה מספר פעמים, והצוותים נדרשו לגלות או לזהות את המצב הפרקינסוני של אותם חולים, ועד כמה זה דומה למה שהרופאים יבחנו לגבי אותם חולים. אבל זה לא הספיק. המטרה הייתה ליצור משהו שינתק בעצם את ה... או יקטין, או יאפשר לגשת לדאטה או למידע שנובע מחולים פרקינסונים ללא התערבות של רופא בדרך. אז לטובת זה הם ייסדו תחרות חדשה, והתחרות החדשה הזאת התבססה על 3 שאלות שונות, או על 3 תכונות שונות של פרקינסוניזם. אז, טוב, כמובן שאתם כולכם מכירים את זה, אבל בכל זאת רק נזכיר את זה. משהו רק קרה למצגת שלי. טוב, אז אחת מהם הסתכלה על התכונות, על הסימפטומים העיקריים של פרקינסון, שכולכם מכירים אותם, אקינזיה, ברדיקינזיה, קשיחות וכו', אבל מתוכם הם בחרו להתמקד רק בסימפטום אחד, ברד בזמן מנוחה. בנוסף לזה הם הסתכלו על העובדה שלאחר טיפול חולים מפתחים דיסקינזיות או חוריה, בתוך מספר שנים, שגם אותה ניתן לאפיין, ולבסוף הם החליטו להסתכל על השפעת, על הטרנזישן של ה-on-off בעקבות טיפול תרופתי. והתחרות שהם הכריזו היא תחרות מהסוג הזה. אז התחרות היא נקראת bspd, קיצור של ביומרקר and endpoint assessment to track Parkinson's disease, שם ארוך ומעכשיו נקרא לו רק bspd. הרעיון הוא פשוט, הם לקחו סטים של דאטה שנאספו כבר על ידי רופאים, במספר בתי חולים באוניברסיטאות בארצות הברית, שבהם החולים הסתובבו עם שעונים, טלפונים חכמים וכולי, שמדדו את ההתנהגות שלהם, במקביל אותם חולים, והחולים האלה עשו כל דבר שהם רוצים. לא אמרו להם מראש מה הם צריכים לעשות, ללכת, לרוץ, לעשות ספורט, לא לעשות ספורט, לישון, לבקר את הילדים וכולי, וכולי, שום דבר לא הוגדר להם. הדבר היחיד שביקשו מהם, זה אחת לחצי שעה, הטלפון או השעון שלהם היה אומר להם, תגידו לי עכשיו עד כמה אתם מרגישים שאתם רועדים, בין 0 ל-4. כמה יש לכם דיסקינזיה כרגע בין 0 ל-4,
וכמה אתם מרגישים, מה זה on, את ה-on-off שלכם, בין 0 ל-4. בסדר, שבכל אחת מהקטגוריות האלה, 0 זה הכי טוב, 4 זה הכי גרוע. אבל הסבירו להם את זה בערך במילים האלו. וכתוצאה מזה, ההגדרה של 0 עד 4 הייתה סובייקטיבית לחלוטין לאותו מטופל. עכשיו שימו לב שפה המטופל הוא היחיד. המטופל אמנם מובחן לפני זה כפרקינסוני, עשו לו את הסדרה של בדיקות מקדימות, יש לו ציון של UPDRS וכולי, אבל לאורך כל התקופה שהוא הולך עם השעונים האלה, שזה יכול להיות חודשים, אין בדיקה שלו כל חצי שעה מה מצבו. הדיווח היחיד שיש לנו הוא סובייקטיבי לחלוטין. והתחרות הייתה תחרות פשוטה, יש לנו אלפי חצאי שעות כאלה, לכל חצי שעה כזאת יש לנו שלושה ציונים, בין 0 ל-4, על כל אחד מהמדדים האלה. נוסף לזה יש לנו את התנועות של הגפיים שלו או של כל הגוף שלו, תלוי אם זה השעון או הטלפון. שלושת רבעי מתוכם אנחנו מגלים מה הציונים שניתנו להם, יש לנו רבע אחר שאנחנו לא מגלים מה הציונים שלו. ועכשיו צריך לנחש מספרים בין 0 ל-4, מי שמנחש הכי קרוב זוכה. זה התחרות. אז אולי לפני שאני קופץ לדיטייל של התחרות ומה גילינו ולמה, אז אולי כדאי להזכיר איך, למה, מה פתאום אני שם. אז באופן רגיל אני לא, או לפחות בכובע האוניברסיטאי שלי, לא מתעסק בתחרויות מחשבים. רוב מה שאני עושה זה נוירופיזיולוגיה, בבאזל גנגליה, גם פרקינסון וגם מחלות אחרות, בעיקר טורט, ADHD ודברים כאלה שכולם קשורים לבאזל גנגליה. ובכולם אנחנו אוספים דאטה, ובכולם הצרה הגדולה שהייתה לנו לאורך השנים, היא הצורך לקשר בין התנהגות מורכבת לבין הפעילות המוחית. כאשר הגישה המדעית הקלאסית היא מין מקמתים את ההתנהגות שבע, או מבקשים מהחיה ללחוץ על כפתור, אז התנהגות פשוטה, או שסופרים כמה היא הסתובבה בתוך הכלוב וכו', אבל אין לנו יכולת לקמת את ההתנהגות בצורה מדויקת, ובשלוש או ארבע שנים האחרונות, אנחנו מנסים לשבור את המצב הזה ולעבור למצב שבו אנחנו מקמתים התנהגות בצורה מאוד מדויקת, בין אם זה על ידי שימוש בווידאו או על ידי סנסורים קינמטיים. כן, פה אנחנו רואים דוגמה לזה היום, אז חלקכם אולי זוכרים אותי כחוקר קופים, כיום אני עובד בעיקר עם חולדות, אבל פה אנחנו רואים דוגמה לחולדה שמסתובבת לה בכלוב, במקרה הזה זה חולדה היפראקטיבית, ויש את הווידאו שלה ויש עליה סנסורים קינמטיים, יש לה גם אלקטרודות שרושמות לה מהראש, רושמות לה מהראש במקרה הזה, ואז אנחנו מריצים כל מיני רשתות ניורונים שמזהות את חלקי הגוף השונים שלה, אתם יכולים לראות אותם פה מסומנים על ידי אוסף של נקודות צבעוניות, אנחנו יכולים לקחת את ההתנהגות הרציפה הזאת, לפרק אותה לבילדינג בלוק של התנהגותית, לתתי התנהגויות קטנות כמו אבני לגו, מהם לבנות אבני לגו גדולות יותר, שניתן להגדיר אותם במילים שלנו, כמו הליכה קדימה, הליכה הצידה, סיבוב, הרחה וכו', ועד איתן לבדוק את הקשר של אותם מבנים, בין אם זה מבני מיקרו או מבני מקרו, לפעילות הנוירונלית שנרשמת באותו זמן, במקרה הזה מהסטריאטום בספסטן שנייגר, הפרסוטיקולה. והמסעות האלה הובילו אותנו להגיד שטוב, אולי אם זה עובד לנו בחולדות, אולי ניקח את זה גם לבני אדם, אז פה אנחנו משתפים פעולה עם נועה בן ארויה, שאר הרופאים שעובדים איתה בשניידר, אנחנו לוקחים ילדים עם טיקים, והיום אנחנו מתחילים גם פרויקטים ADHD, שבמהלכו הילדים משתמשים בטלפונים חכמים, יש להם גם שעונים חכמים, הטלפון מצלם אותם תוך כדי שהם משחקים, משחקים, או צופים בסרטים, ורגע, הפסיק לי, נפסיק רגע, ננסה לגרום לו לחזור. טוב, קודם הפרצוף זז, כולם ראו אותו זז, יופי, אז אנחנו יכולים לקחת את הווידאו המקורי, לקמת ממנו נקודות על הפנים, מתוך הנקודות האלה על הפנים אנחנו יכולים ללמוד מתי הוא מבטא את הטיקים, את העוצמה שלהם, את החוזק שלהם, ואת התלות שלו בפעילות נוספת שהם עושים. אם לדוגמה עלתה פה קודם השאלה של האם ספורט מוריד או מעלה סימפטומים, אז אפשר לבדוק פה לדוגמה ישירות, האם הפעילות הפיזית מסביב מעלה או מורידה את הטיקים שאותו ילד מבטא. אז זה הרקע שהוביל אותי לפחות לתחרות הזאת. הבעיה שהתחרות הזאת מתנהלת בצורה מאוד לא אוניברסיטאית. היא מתנהלת ממש בצורה של, זאת אומרת, כולכם מכירים אוניברסיטה, אוניברסיטה זה קצת כמו גם בית חולים, והכתבי זמן הם עצומים כאן. אתה עובד על פרויקט של 3, 4, 5 שנים. ופה אם תסתכלו, אתה מקבל את הדאטה,
ואחרי חודש יש לך סיבוב ראשון בליגה, אחרי עוד שבועיים או שבוע יש לך עוד סיבוב, אחרי זה עוד סיבוב, אחרי זה עוד סיבוב, ועובדים כאלה מין 72 שעות רצוף, 48 שעות רצוף, אז זה לא כך מתאים למה שעושים באופן רגיל באוניברסיטה, אז רק אולי להסביר מה קורה, אז בהתחלה אתה מקבל את הדאטה, אתה יכול לעבוד עליו חודש, לנסות, ואז אתה צריך לשלוח לדרים את הניחושים שלך. אתה שולח את הניחושים שלך אחרי הסיבוב הראשון, הם לא מגלים לך כמה אתה הצלחת. הם מגלים לך איזה מקום אתה בליגה. אתה מקום 17 מתוך 50, אתה מקום 30 מתוך 400, בסדר? אתה מקבל דירוג, יש לך עוד שבוע לעבוד, עוד שבועיים לעבוד, אתה שולח להם ניחוש חדש, שוב מורים לך את המקום, וכולי וכולי, ארבעה סיבובים, סיבוב חמישי הוא סיבוב אחרון, בסוף הסיבוב האחרון, כולם מרימים דגלים ושמחים ויש זוכים וכולי. אז זה התהליך שעובר. אז הוא מאוד לא אוניברסיטאי, אז הדרך שבחרנו להתמודד עם זה, זה לייצר מבנה לא סטנדרטי, אז הקמנו צוות שנקרא פרוזדור, למי שלא יודע זה מקום של המבורגר, מצוין בתל אביב, ויצרנו צוות שחלקו, במקרה הזה יובל הצטרף לצוות, שהוא בכלל לא חוקר מוח, אלא חקר מחשבים, רוב זמנו, ומאוחר יותר הצטרפה אליו איילה, שהיא כן דוקטורנטית שלי, שסיימה כבר עכשיו, סיימה עכשיו, שגם היא לא עוסקת בתחום הזה, אלא באופן לי במודלים של רשתות. אז יוצרים צוות, והצוות הזה מנסה לתקוף דברים בצורה מאוד לא אוניברסיטאית, חשוב להבין, בניגוד למחקר שבו אתה מעלה היפותזות בצורה יסודית וחוקר אותן לאורך חודשים, פה יש איזה צורך באיזשהו טיפול מהיר, התקפה מהירה על הדאטה וניסיון להבין בצורה מהירה, איך מתקדמים ממנו לכיוון פתרון. אז דבר שאנחנו מסתכלים על הדאטה. אגב, באופן כללי, אם יש שאלות, אז כן, שאלות מתוך כדי, או שאפשר לשלוח בסוף. טוב, אז דבר שאנחנו מסתכלים על הדאטה, אז דבר ראשון, מה יש לנו? הדבר החשוב בדברים זה בסוף להסתכל מה באמת גר בפנים. אז יש לנו 28 מטופלים שמגיעים משני מחקרים, יש ביניהם הבדלים קטנים, אבל לא באמת משנים למטרותינו. יש לנו מעל 3,000 סשנים כאלה, שבהם הם דרגו את מצבם הקליני. אפשר לראות שהדאטה סט הזה הוא לא מאוד מאוזן, זה לא שהמטופלים דיווחו על כמות זהה של סשנים, אלא כמות מאוד שונה, החל מכמה מאות וחל מכמה עשרות. אפשר לראות שהדירוג שלהם לסימפטומים השונים ממש לא מתנהג יפה, היה להם איזשהו בייס לטובת מצבנו די בסדר, כנראה שהם לא מאוד רצו להתלונן. אפשר גם לראות שהדירוג של פציינטים שונים הוא מאוד שונה. יש פציינטים שאמרו, אני לא רוצה להכביד על העולם, רוב הזמן אין לי טרמו, בסדר? למרות שאגב הרופא מדרג אותם כחולים קשים. לעומתם יש חולים שכל הזמן מקטרים והם כל הזמן בדירוג גבוה, ההתפלגות מאוד שונה בין חולה לחולה. דבר שמאלץ אותנו כאנשים שמנסים לבנות מודל מתמטי לאותם חולים, זה כופה עלינו בעצם את הצורך של לבנות מודל ספציפי לכל מטופל. מעבר לזה, התפיסות של המטופלים מושפעות אמנם גם מהמצב האמיתי שלהם, עד כמה באמת יש להם רעד, אבל גם מהמצב הפסיכולוגי שלהם. עד כמה הם תופסים את עצמם כחולים, עד כמה הם תופסים את עצמם אם תרצור את זה, כמצבם אפילו לא טוב, מעבר יש לי רעד. לדוגמה, אנחנו יכולים לראות שיש לנו חולים, כמו חולה, זה לדעתי 1040, לא, סליחה, זה 1004, לכל חולה יש מספר, חולה מספר 1004, אפשר לראות שכשמצבו טוב אז הוא טוב, כשמצבו לא טוב אז הוא לא טוב באופן כללי, זאת אומרת, יש לו קורלציה מאוד גבוהה בין המצב און-אוף שלו לדיסקינזיה לטרמור, שכל רופא, ואתם בוודאי מבינים את זה, הסיכוי שיהיה לו בבת אחת גם טרמור וגם דיסקינזיה באותו רגע הוא כנראה די נמוך. לעומת זאת יש חולים אחרים שאצלם הגורמים האלה בכלל בלתי תלויים, ויש כאלה שבהם הקורלציה היא שלילית. אז נוצר מצב שבו הם צריכים ליצור מודל שונה לכל אדם, לכל חולה, אם תרצה, שינסה לתפוס גם את המחלה שלו, אבל גם את התפיסה שלו של המחלה. אז איך הדאטה נראה? אז ככה נראה הדאטה, יש הרבה סוגים של דאטה שהגיעו אלינו, הנפוץ ביותר, וזה גם שעשינו בו את השימוש הגדול ביותר, זה שעונים חכמים. אז שעון חכם, לכל מי שלא יודע, יש בו הרבה חיישנים קינמטיים, בין השאר מד תאוצה, תאוצה היא נגזרת של המהירות, של המהירות הליניארית,
ויש לה שלושה צירים, X, Y ו-Z, אבל הם לא X, Y ו-Z אמיתיים, זאת אומרת, הם לא מול כדור הארץ, אלא הם מול השעון, זאת אומרת, בתלות בכיוון של השעון. יש לנו צירוף של התאוצה, והתאוצה של כדור הארץ, שהיא כוח המשיכה. בסדר? אז שניהם נופלים על השעון שלנו, וגם אנחנו נראה שעוד מעט אנחנו תכף ננסה להפריד ביניהם. וככה נראות 20 שניות מתוך המאות שעות שרשמנו. גם שעון והם גם עונים על השאלות, נכון. לעשות את ההתאמה בינם. נכון, זה שעון חכם, שבעצם כל הזמן רושם רציף, ימים. אני יכול לראות אם האפס או אחד שאומר, אם הוא רציף עם ממש קורא בשעון. רגע, שנייה. אז רגע, א', השעון רושם כל הזמן, ואחת ל-30 דקות שואל אותו, מה מצבך? זה דבר, אז הוא לוחץ על כפתורים, פרצוף שמח, פרצוף עצוב וכו'. והמטרה שלי זה בדיוק למצוא את הקורלציה הזאת. בסדר? הוא מדווח איך הוא הרגיש בחצי שעה האחרונה. בסדר? וכל המטרה שלי, מה שאני מקבל, זה את אלה, את הדברים המוזרים האלה, שזה התאוצה שלו בשלושה ממדים, X, Y ו-Z, ואפשר לראות אפילו בעין שיש חלקים שיוצרים היגיון, יש בהם היגיון, נכון? האזורים האלה, זה רק 20 שניות, זה מאוד קצר, רק שיהיה קל לראות. אפשר לראות לדוגמה פה משהו שנראה לנו כמו רעד, נכון? יש לנו פה אלה איזה שהם שינויים מהירים, ובאמת אחרי זה כשנזיז את זה, אנחנו נראה שזה אזור 4-5 הרץ אוסילציות כאלה. פה אפשר לראות לדוגמה שכנראה אותו אדם זז, בוודאי שינה את המנח של השעון, כי אנחנו רואים שכוח המשיכה שקודם היה על X, כי השעון היה בצורה כזאת, עכשיו הוא נופל על צירים אחרים. אז גם הכיוון של השעון השתנה, וגם אנחנו רואים פה תנועה איטית שנובעת מ... משהו שהוא זה. שימו לב שאנחנו לא יודעים מה החולה עשה באותו זמן. יכול להיות שהוא יתיישב על המיטה שלו, יכול להיות שהוא הולך לשטוף כלים, או כל דבר אחר. בסדר, והמטרה שלנו מתוך דברים כאלה, מתוך הדאטה הזה, לייצר ציונים. וכמו שאמרתי, הבעיה העיקרית היא שנוסף לרמת הפרקינסוניות, ולרמה, או להסתכלות על האדם שמשפיעות על התנועה של היד שלנו, כולנו יודעים שבין אם אנחנו חולים, ובין אם אנחנו לא חולים, התנועה של הידיים שלנו מאוד מושפעת ממה אנחנו עושים באותו זמן. האם אנחנו הולכים, האם אנחנו רצים, האם אנחנו יושבים, וכולי, פה אפשר לראות פעילות טיפוסית לזמנים שונים. ואנחנו לא יודעים מראש את הדברים השונים שאותו אדם עושה. וככה נראה סשן. אז ככה נראים 30 דקות של סשן. זהו? באמת? טוב, נו, אנחנו תחילים. אני מבטיח שאת כל המתמטיקה אני אחסוך לכם. אז ככה נראה סשן ממוצע, אפשר לראות שהוא נראה כמו הרבה מאוד תנועות, אפשר להגדיל אותו ולראות שהוא מערבב הרבה מאוד דברים, תנועות איטיות, תנועות מהירות, מעברים בין ישיבה לעמידה וכו' וכו'. הוא מכיל הרבה דברים, הבעיה שכל הסשן הארוך הזה, בתכלס קיבל את הציון 3 לאונוף, 2 לדיסקינזיה ו3 לטרמור. עכשיו יש לנו סשן אחר, שאנחנו לא יודעים מה הציונים שלו, צריך לנחש אותם, אפשר לראות שגם הוא תערובת של מלא דברים אחרים. מה זה אומר? זה אומר שהוא 2 בזה, 4 בזה וכו'. טוב, אז היות שיש לי רק עוד 3 דקות, אז אני לא אלאה אתכם בכל השיטות של איך תקפנו את זה, אבל בגדול השיטה, אז ניסינו הרבה שיטות שמבוססות על הרבה דברים, אבל בסוף השיטה שבסוף החלטנו לטפל בה היא לקחת הסשנים המאוד ארוכים, לחלק אותם לסגמנטים הרבה יותר קצרים, לגבי כל סגמנט קצר, לחלץ ממנו מאות פיצ'רים שמתארים אותו, פעילות בתדרים שונים, מעברים בין של הגרביטציה ממצב א' למצב ב' וכו'. לתוך את כל הפיצ'רים האלה הכנסנו לאלגוריתם של למידת מכונה שנקרא Random Forest Classifier, שגזל הרבה מאוד זמן לאמן אותו. מתוך זה ביצענו שיערוך שונה, בנינו עץ שונה, עץ החלטה שונה עבור כל פציינט, מתוך זה קיבלנו שירוך לעד כמה יכולת ההחלטה שלנו טובה לגבי כל פציינט, וזאת הייתה התוצאה הסופית. זה היה הניחוש שלנו בסופו של דבר. שוב, אני לא אעיק בפרטים. כן, וזו עוד הגרסה העדינה של ההרצאה שלי, לרוב עם הרבה משוואות. זה אומנם נשמע שנורא קל לעשות את זה, אבל זה לא. אבל מה שאני רוצה להגיד זה שאפשר לראות פה את האבולוציה של הפתרון, אפשר לראות שהפתרון שלנו לאורך הסיבובים השונים, עבר שינויים שונים שבהם הכנסנו יותר ויותר נתונים, ואם תרצו מידלנו את החולה בצורה טובה יותר ויותר. הבעיה היא שכל אותו זמן גם הרעים האחרים עושים את אותו דבר,
ובאמת היו 40 קבוצות, מהרווארד, מסטנפורד, ג'ונס הופקינס, קליבלנד קליניק, תכף תראו אותם, ומכמה חברות ממש גדולות, היו 40 ומשהו חברות שהגיעו לקו המטרה, הרבה מאוד חברות, חבר'ה שהתחילו בהתחלה, התייאשו אחרי שהם היו מדורגים נמוך וירדו לליגה ב', בערך חצי מהפתרונות היו מבוססים על מילת הקסם שנקראת רשתות נוירונים עמוקות, פה אתם רואים ציור של אחת מהן, בערך 50% מהם התבססו על אלגוריתמים של machine learning שקרובים יותר למה שאנחנו עשינו. בגדול בסוף היו סדר גודל של 5 או 6 קבוצות שהגיעו לתוצאות מאוד קרובות אחת לשנייה. זהו, והיות שהיו שני זוכים בכל קטגוריה, אני אפילו בשמחה רבה יכול לדבר שאנחנו זכינו בקטגוריית ה-on-off, והיינו ממש קרובים בשתי האחרות, זה עצוב. וזהו. אז זה התוצאות, והן לא מאוד מעניינות. מה שכן מעניין זה מה אפשר ללמוד מכל הסיפור. אז סתם מהמסקנות שלי לגבי זה, ואני חושב שיכול להיות שמשליחות גם לאחרים, יותר מאשר הנוסחאות הספציפיות של המתמטיקה. אז דבר ראשון, זה מדהים עד כמה אפשר, ברגע שיש לך דאטה שאתה יכול לארגן אותו, ואתה יודע להנגיש אותו, עד כמה קל יחסית להביא הרבה אנשים להתעניין בו בצורה קלה יחסית. הרבה אנשים יכולות והיכרות שלא מגיעה מהתחום הרפואי, או באופן כללי אפילו מהפרקינסון המחקרי, אלא סתם אנשים שצמחו חלקם בעולם המקצועי של הדאטה סיינס, וחלקם סתם מהתעשייה, והם רוצים לגוע בסיפור. אפשר לייצר עם זה אימפקט מאוד מהיר, אפשר לקבל הבנה מאוד מהירה לגבי מה יש בדאטה סט, מה אין בדאטה סט, לאיזה כיוונים אפשר להתקדם ולאיזה כיוונים אי אפשר להתקדם. המסקנות הספציפיות שלנו לגבי התחרות הזאת, זה בסדר, ניסו לקפוץ שם מאוד עמוק, והיו תוצאות נחמדות, אבל בסופו של דבר, כמו בכל דבר, גם פה אין קסם. אם רוצים להתקדם, צריך התקדמות הדרגתית. לקחת מראש תחרות, דאטה סט מאוד מאוד קשה, שאתה לא יודע בכלל מה המבנה של ההתנהגות של אותו אדם, זה מאוד קשה. קשה לתקוף את זה גם עם השיטות המתקדמות ביותר, וכנראה שמערכת הדרגתית של בנייה של, או איסוף של דאטה וניתוח שלו, היא מומלצת הרבה יותר. והדבר העיקרי אולי שאנחנו למדנו מתוך זה, זה שבסוף התוצאות שאתה מקבל הן לא באמת של המחלה, אלא של התפיסה של החולה של המחלה שלו. שזה טוב וזה רע, ואני מכן לרופאים שביניכם להחליט, אבל זה בטוח שזאת התוצאה. זאת אומרת, הקורלציה שלה למה הרופא אומר, היא הרבה יותר נמוכה, מאשר הקורלציה למה אותו חולה חושב על המחלה שלו. אז בסוף כשאנחנו בונים איזשהו מודל מתמטי לחולה, כדאי לזכור שאנחנו בונים מודל מתמטי לא למחלה, אנחנו בונים את המודל לחולה. זהו, קצת לגבי המסקנות הפרטיות שלי. צורת תחרות כזאת יכולה לקדם בצורה דרסטית גם פרויקטים מדעיים ורפואיים, כמו מה שיש לי כרגע במעבדה. אז זהו, בגדול, אני חושב שזה חוויה חיובית. אני ממליץ בחום, גם לאנשים שלא באים מהתחום, אתם יודעים, של הגיקים שבואו נשחק בדאטה, כן לחשוב או לשקול את האפשרות של להיות חלק מצורה כזאת שהיא אחרת של לתקוף דאטה רפואי ומחקרי. זהו, זה בלי קשר למעבדה שלי, שאני רוצה להודות להם ולגורמים שמשלמים לי כסף גם. זהו, ותודה לכם.